יש לי רעיון. אני אגש למסעדה הקרובה אל ביתי ואזמין סוף סוף, אחת ולתמיד, את שתי המילים האלה שאני כל פעם קורא בתפריט, אבל אף פעם לא מצאתי לנכון להזמין באמת. דג מושט. אני אזמין דג מושט במסעדה הקרובה אל ביתי. מעניין איך הם יגישו לי את הדג מושט הזה לשולחן. מה, הם ישיטו אותו עם הכבר... חתיכת מפגר, אומרים דג מושט. מה? דג מושט, לא דג מושט. אומרים דג מושט. אתה בטוח? כן, דג מושט. טוב, קבלו ביטול על הרעיון.